יותר מ-1,000 איש השתתפו באירוע הייחודי פרופסור בנעלי בית, יוזמת המחלקה לדוברות של האוניברסיטה העברית בשיתוף עיריית ירושלים. האירוע לרגל יום המדע הלאומי צוין במגוון הרצאות בתחומים שונים של מיטב חוקרי האוניברסיטה העברית לקהל הרחב. עשרות ההרצאות שנערכו בבתים הפרטיים של אנשי סגל, בדירות ובמעונות סטודנטים וכן בכמה מוסדות תרבות בעיר, אפשרו מפגש אינטימי בין החוקרים לקהילה הירושלמית. החגיגה הגדולה חשפה את העושר הרוחני, התרבותי והמדעי שקיים באוניברסיטה העברית והשאירה טעם של עוד. הרעיון הוא להוציא את המרצים ואת הידע מתוך האוניברסיטה, מתוך הכתלים של האוניברסיטה, לקהילה עצמה. כדי להראות לקהל הרחב מה אנחנו עושים בתוך האוניברסיטה. נחמד להיות בבית של מרצה, כדי לראות את הצד האנושי יותר, שאולי לא תמיד רואים באוניברסיטה. זה נחמד כאילו לראות את ה... כאילו לראות מישהו שאתה רגיל לראות אותו רק בקונטקסט של הרצאה, בתור יותר בן אדם כמוך. שיש לו בית, יש לו משפחה, הוא לא בהכרח תמיד עומד עם מול לוח עם גיר. הרקע הוא יוזמה משותפת של הסטודנטים, של עיריית ירושלים ושל הנהלת האוניברסיטה העברית. הסטודנטים מייצגים את עתיד המדע בישראל, והיום שאנחנו מקיימים את השיעור הזה הוא יום המדע. החלטנו לארח בדירה שלנו את פרופסור יורי פינס במסגרת הפרויקט פרופסור מנהל בית. פרופסור הרצה על סין, עלייתה של סין. היה לנו נורא חשוב להביא את השיח ואת הדיון על סין, את הדיון האקדמי אלינו הביתה, לדירה. היה נראה לנו נורא מגניב וייחודי. והחלטנו שזה יהיה נורא מעניין גם להתחבר לקהילה הירושלמית בתור לא ירושלמיות או ירושלמיות חדשות. וגם בכלל, את כל החוויה הזאת של האוניברסיטה, להביא אותה למקום יותר ביתי ופחות רשמי. זה בעצם התפקיד שלנו. אנחנו נציגים של החברה. החברה מממנת אותנו לעשות את המחקר, וזה חובה בשבילנו לשתף את החברה במחקר שאנחנו עושים. אני הגשתי שזה משהו מאוד מאוד טבעי לעשות דבר כזה, ואני אשמח מאוד לעשות את זה עוד פעם. זה היה מאוד אינטימי, והם יצאו כאילו הם מכירים אותנו הרבה זמן. כל אחד יצא מפה עם חיוך של ידע. אבל כל מי שנכנס לפה זה מישהו שרוצה להתפתח, להרחיב את עצמו, ללמוד. זה לא סתם מישהו. זה היה קהל מיוחד. אז פתחנו את הבית שלנו לאנשים מיוחדים.